אני מתרגשת לומר לכם קודם כל תודה. תודה על העשייה שלכם. תודה על השותפות שלכם. אני הגעתי לכנסת כי אני מאמינה גדולה בשוויון הזדמנויות. ואני רוצה שזה יגיע לכל מקום. אז אנחנו מנסים לחוקק את זה, אבל אתם כבר עושים את זה. אז תודה רבה לכל הצוות החינוכי. זו הזדמנות ענקית מבחינתי. כשכולכם יושבים כאן, להגיד לכם שהעשייה שלכם ניכרת. לא בכדי, המקום הזה קיבל פרס חינוך. ביקרתי כאן כשניסחתי את חוק צעירים חסרי עורף משפחתי, וראיתי במו עיניי איך הדברים שאני מנסה לשזור בהצעת חוק הם מציאות קיימת. יש אנשים שלא חיכו שיכתב החוק, הם פשוט עושים, מובילים את הדרך. ואני בצניעות אומרת שאני רוצה להיות השותפה שלכם לעשייה הזאת, לקידום של הצעירים והצעירות שהם העתיד שלנו. תמיד אומרים שצריך להסתכל על העתיד. העתיד תמיד מתחיל בנקודה הראשונה של החינוך, וזה המפגש איתכם. אז בלי ויצו, כנראה שזה היה יותר קשה. אז תודה רבה רבה להנהלת ויצו, העולמית והארצית והפנימיות שנמצאות כאן ועושות את העבודה היומיומית. בלעדיכם זה כנראה לא היה קורה. תודה שאתם מתווים לנו את הדרך, ומי ייתן ונמשיך להיות שותפים בעשייה לטובת הדור של העתיד שלנו. שוב תודה רבה ומזל טוב.